העברית שלה הרבה שנים. פעם זה מעניין, פוליטן, ומוקד את הקתדרה במשפט ציבורי, השם גולמה. כשאמרתי, זה חוץ משפטים בירושלים, אז אני אבקש ממנו להתחיל את השמונה דקות. כן, תודה. שומעים אותנו? שומעים אותי? שוב איתנו לדבר על החברה הישראלית בשנת 2069. זה גם מעניין. אז אני לקחתי את זה, אני חושב, יחסית ברצינות. למרות שאנחנו, ברור לנו שאנחנו לא יכולים להגיד הרבה על מה שיהיה ב-2069, אני אגיד כמה דברים על 2069, אחר כך אני אגיד כמה דברים על המצב היום, ואחר כך אני מזה אגזור איזשהו פרוג'קשן אופטימי דווקא למצב בעוד 20 שנה. אני חושב, אנחנו לא יכולים לדעת מה יהיה ב-2069, אבל אני חושב שלמשל, הערכה שלי שב-2069, יהיו הרבה מאוד אנשים שלא יהיה להם בכלל ג'נדר. אנחנו רואים היום, גם בגלל התפתחויות מדעיות וגם בגלל מדעיות, טכנולוגיות, המחקר של הגנום, המניפולציות שעושים בגנום, כל הדברים האלה, ואנחנו מתחילים לראות כבר היום אנשים שמסרבים לראות את עצמם בקטגוריות של ג'נדר. פה ושם אנחנו רואים את זה בסדרת טלוויזיה או משהו מהסוג הזה, אבל זה ההתחלה, ובעוד 50 או 70 או 100 שנה יכול להיות שרוב האנשים יהיו אנשים שלא מגדירים את עצמם בקטגוריות של ג'נדר בכלל. אז לכן יכול להיות שבעולם הסוג הזה לא בטוח שהוויכוח בעולם של שובר קטגוריות, מה זה יהודי, כל המחקרים האלה על הגנום אחורה של זיהוי של משפחות, יגלו עוד מעט כל מיני דברים מעניינים על מי הוא יהודי בעניינים האלה. ככה, בסוף, אני לא בטוח שאם עשו את המחקרים האלה בסוף, עורך דין זחאלקה יהיה פחות יהודי ממני, אולי במחקר מעמיק מהסוג הזה. אז זה מה שאני יכול לומר על ה... לכן אני לא בטוח שהדיון הזה, עד כמה הוא יהיה רלוונטי בעתיד הכל כך רחוק. אבל נדמה לי שאנחנו מדברים היום על הדיון בהדרת נשים, במיוחד באקדמיה, אנחנו מדברים פה על בעצם על שני נושאים שונים ושני מרקים שונים. הנושא הראשון הוא הדיון הפוליטי החשוב על הדרת נשים והחברה הישראלית. והנושא השני הוא הנושא על השמירה על מונח האקדמיה, או על האוטונומיה של האקדמיה. תראו, לא יכולה אקדמיה, אקדמיה כמו שהיא צריכה להיות, אקדמיה אמיתית, לא יכולה להיות הפרדה בין נשים לגברים. זה נוגד את עצם המונח אקדמיה, כי מה זה אקדמיה? אקדמיה זה מפגש מוחות. אקדמיה בטהרתה, כמו שהיא צריכה להיות, זה מפגש של מוחות. ואנחנו יודעים, כשאני מלמד כיתה של סטודנטים במשפט מינהלי, או במשפט חוקתי, של 100 סטודנטים, אני רואה מולי 100 טוקינג הדס. המבנה אברי הרביעייה של מי שמדבר אליי, הוא לא רלוונטי מבחינתי, הוא לא יכול להיות רלוונטי. זה נכון גם למי שמלמד או לומד מתמטיקה, או פילוסופיה, או כל דבר אחר. ולכן ההפרדה בין אנשים על סמך קריטריונים שהם לא רלוונטיים לדיון האקדמי והם פוגעים בו, היא דבר שנוגד את עצם רוחה ונפשה של האקדמיה ככזו. ולכן זה מה שיש לנו גם לומר לידינה בר שלום בהקשר הזה. עצם העובדה שאנחנו מדברים בינינו כעת סותרת את האפשרות להפרדה על רקע של ג'נדר באקדמיה. עכשיו, במישור הפוליטי המיידי, ברור לנו שיש לנו קהיליות, כמו נניח הקהילה החרדית,
שבה יש הפרדה, הרי אנחנו לא, גם יופי תירוש לא טוענת שהיום צריך לבטל את ההפרדה בבתי ספר יסודיים או בחברה החרדית. ולכן יכול להיות שמטעמים פוליטיים, טקטיים, כדי להשיג איזושהי התקדמות, אנחנו צריכים להרשות, ואני חושב שזה נכון מאוד מה שנאמר פה, שיש חשיבות לדבר הזה, ואנחנו רואים את השינויים שחיילים גם בחברה החרדית ובחברות אחרות, ולכן יכול להיות שמטעמים כאלה אנחנו צריכים להסכים שבמוסדות מסוימים של מוסדות לימוד, כן, הרי זה לא באמת מפריע לי מנקודת ראות אקדמית, שאנשים לומדים, אני יודע מה, טכנאות מזגנים בכיתות נפרדות. זה לא פוגע באקדמיה, זה בעייתי אולי ברמה הפוליטית, נקודת הראות שלי, אבל זה לא פוגע באקדמיה, אבל הקווים האדומים שאנחנו צריכים לשים בהקשר הזה, לפי דעתי הקו האדום, ואני אמרתי את זה ליופי לא פעם, הוא כל מה שקשור לאוניברסיטאות המחקר. לשם אסור שהדבר הזה יגיע. מה שקורה בחוץ, והשאלה אם טעמים פוליטיים ידיים, אנחנו כן רוצים להרשות כדי שאנשים חרדיות יצאו וילמדו ויתקדמו, ובטווח הארוך אולי שיהיה לנו פחות הפרדה, יכול להיות שאת זה אנחנו צריכים להרשות. עכשיו אני אדבר על, אני אופטימי, אני אגיד לכם למה אני אופטימי, כי אנחנו רואים לנגד עינינו הרבה מאוד מהפכות שקורות, והן קורות מהשטח. אנחנו רואים את מה שקורה לנשים בחברה החרדית, אנחנו רואים את מה שקורה לנשים בחברה הערבית, הכוח הפורץ החשוב ביותר היום בכלכלה הישראלית, בעיניי, זה נשים ערביות, שהמספרים משתנים לנגד עינינו כל שנה בעוד 5%, כך שאני חושב שלא רק בגלל שלא יהיה לנו אולי ג'נדר בעוד 50-70 שנה, אם נשכח מה זה ג'נדר, או נסתכל עליו גם אחרת, אלא גם ברמה, התהליכים החברתיים היום עושים אותי יותר אופטימי מאשר פסימי בעניין הזה.